אנחנו ממשיכים, לא עוצרים לרגע, לא מורדים, לא מורדים את הרגל מהדוושה. שר האוצר משה כחלון הבטיח היום להרחיב את תוכנית הדגל שלו למרות כל הביקורת שהיא חוטפת. כבר בתחילת יולי אנחנו נוציא בין 6,000 ל-8,000 ואפילו יכול להיות יותר דירות נוספות להגרלה במחיר למשתכן באזורי ביקוש. אבל עוד לפני שזה קורה, מסתבר שאפילו במסגרת מחיר למשתכן, למרות ההטבות שהמדינה מרעיפה על הזוכים, יש דירות שפשוט אי אפשר למכור. יש לי את זאת, 104 מטר בית, 143 מטר גינה, 5.8 מטר מחסן, ב1,027,000. מדובר בעיקר בדירות שממוקמות בפריפריה. יותר מ-400 בקריית ביאליק, עשרות דירות בדימונה, בקריית מוצקין, במעלות ובאטלית, וגם כמה דירות בודדות באזורי הביקוש, ברעננה, ראש העין ובירושלים. זכאים מעדיפים לקנות דירות באזור הרצליה, ראשון לציון, רמת גן, באזורים שהם יותר אזורי ביקוש. הדירות שנותרו ללא רוכשים עברו לשלב הבא. כל אחד שעומד בתנאים וזכאי להשתתף במחיר למשתכן יכול לגשת למשרד המחירות, לקנות את הדירה ישירות מהקבלן, וגם להנות מהטבות והנחות שאפילו הזוכים הרשמיים לא זכו להן. כך זה נשמע למשל כשהגענו לרכוש אחת מהדירות האלה בדימונה. אנחנו עשינו בכוונה 60-80 אלף שקל הנחה. את ראית? זה המחירון של משרד השיכון, אם יהיו לא יודעים. זה על חשבוננו עשינו הנחה. המחיר שלה הייתה 1,086,000 סכין. זה עדיין רשום במשרד השיכון, מחיר הזה. המחיר הזה רשום, אנחנו... ואנחנו מוכרים ב1,012,000, אוקיי? יש לנו הנחות, הנחות שלנו, מ50,000 ועד 150,000. זאת אומרת, את יכולה לקנות דירה שעולה 1,200,000, את יכולה להגיע למיליון. דירה שעולה מיליון נגיד 100, את יכולה להגיע ב-980. בחלק מהמקרים הקבלנים משפרים את מפרט הדירות כדי לפתות את הרוכשים. אבל הנה הקאץ', ההטבות לא ניתנות באופן רטרואקטיבי, מי שזכו לפני חודשים בהגרלות על אותן דירות בדיוק לא ייהנו מהן. אני זכיתי לפני שנתנו את ההנחות, אני בכלל לא ידעתי שיהיה הנחה, והקבלנים עשו על דעת עצמם הנחות כאלה גדולות שחבל מאוד. אנשים קנו אותם דירה, אותו דבר, ועכשיו בן אדם פרטי שיבוא בלי שום מכרז, בלי שום דבר, יקנה את הבית יותר זול. יש לנו מחויבות, קודם כל, שהדירות ימכרו, ומה האלטרנטיבה? שדירה שלא נמכרה במחיר, אני אהיה בונקר, אני לא אתן לו להוריד שקל ושהדירה תעמוד ריקה? אנחנו בסוף צריכים למכור את הדירות ושכמה שיותר אנשים יגורו בפרויקטים. בניסיון לפתור את הבעיה, בממשלה החליטו לאפשר גם למשפרי דיור לקבל את אותם מענקים שהזוגות הצעירים במחיר למשתכן זוכים בהם בפריפריה. האם זה מה שיעזור? לקבלנים עצמם ספקות גדולים. למה זה בלי הגרלה? למה? אנחנו עשינו הגרלות וכל מי שזכה אמרתי איך בטלפון זה כולם מאזור המרכז, מהדור הצפון והכל. והם פשוט לא מגיעים לפגישות, כי תכלס מי עבר דימונה בשביל לראות דירה. יש את הבודדים האלה שבאו לי מבני ברק וקנו, אבל הם קנו את זה להשקעה. אנחנו מדברים על הפריפריה, שם אף פעם לא הייתה בעיה של היצע. וגם שהממשלה עשתה צעד להגביר את הרצון לבוא ולגור שם על ידי סיבסוד מחיר הדירה או הקרקע, אז היא גרמה לתוספת ביקושים לאותו מקום, אבל גם התוספת הזאת היא מוגבלת. שר האוצר מכיר היטב את הנתונים האלה, ובכל זאת הם לא עוצרים אותו. הרכבת הזאת עלתה על המסילה, אף אחד לא יעצור אותה. לא האינטרסנטים, לא הקבלנים, לא הבנקאים, אף אחד לא עושה את הרכבת הזאת. היא נוסעת. אבל כדי שיהיה גם מי שיקנה אותן, כדאי מאוד שהדירות האלה יהיו באזורי ביקוש.